בטרמינל של בן גוריון אומרים שיש עשן, החות'ים המסטולים שוב שיגרו טיל מתימן, תקוע בטורונטו מנסה רק להבין איך אני חוזר כבר לאישה ולילדים. בודקים אולי קונקשנים, לופטנזה ממדריד, אולי לברצלונה עם נוסע מתמיד, אבל נראה שיש רק אפשרות אחת סבירה, לטוס אל על ישיר ולמכור את הכליה. חות'ים המסטולים כבר אין לכם מנדט, חות'ים המסטולים נלעס אתכם כמו גת, חות'ים המסטולים ניקח אתכם האל, חות'ים המסטולים שלום על ישראל.